ערב טוב לכולם, שבת שלום. היום אני הולך לעשות מבחן בין שני המשקאות אולי הכי פופולריים בעולם, זירו ופפסי מקס. מה יותר טוב מביניהם? מה אנשים בשנים האחרונות מעדיפים? מה ההבדלים ביניהם? שאלה שבאמת הרבה שואלים אותנו. קוקה קולה אחד המשקה מספר אחד היום בעולם, ללא ספק. כמה שנים אחריו יצאה חברה שניסתה להעתיק וקרא אפילו שם משפחה שלה באותו שם, קולה, רק פפסי קולה. ואני הולך לעשות עכשיו מין דרבי בין שני המשקאות הכי פופולריים אולי, המשקאות הדיאטטיים שלהם, זירו ופפסי מקס. אני אתחיל בזירו. נעבור לפפסי מקס, אני אקח טיפה איזה ברייק קטן שהטעם יהיה חדש לי. טוב, זו שאלה, האמת שאני יודע את התשובה, כן? זה לא נוצר את הטעימה, אבל אני עושה את זה ככה ממול. אני שנים הייתי טיפוס של זירו, מודה. דרך אגב, יש דרך אחת לדעת שהחורף הגיע בזכות הזירו. תמיד שאני משאיר את הזירו באוטו, ישן בלילה, אם אני קם בבוקר והזירו קר, זה אומר שהגיע החורף, אז כרגע אני אומר לכם, סוף נובמבר החורף עוד לא הגיע, הזירו לא מספיק קר. אז שנים הייתי טיפוס של זירו, אני חי למעשה אפילו לצערי, אני צריך לעבור טיפה יותר למים על זירו, אבל פפסי מקס נושף באורפו, ויש הרבה מאוד בתי קפה שמוכרים רק פפסי מקס, אז התרגלתי גם למשקיע הזה. ואני חייב להגיד לכם, כשאני עוצר באיזה פיצוצייה שיש רק פפסי מקס, אני לא כזה מתבאס, כי הטעם שלו, ובזה הוא מוביל על זירו, הוא נותן לך תחושה שהוא לא ממש משקה דיאטטי. יש לו איזה טעם אחר שנותן לך תחושה שזה משקה ללא איזשהו משהו שיש לו מאפיינים של סוכרזית. מצד שני, כשאתה רגיל לטעם של זירו, קשה מאוד לעבור לפפסי מקס. זאת אומרת, בטח אתה לוקח את זה שלוק אחרי שלוק. אז אני כרגע, לא תאמינו, אני הולך על טקו, עם אפילו יתרון קל לפפסי מקס, כי באמת שאני קונה אותו ואני שותה, אני מרגיש שאני כאילו, אלא, הכל טוב, זה משקה רגיל. אבל זירו זה זירו גם, ויש את הכבוד, אז אני מכריז בכל זאת על טקו. אם הדעה שלכם שונה, אתם מוזמנים לכתוב. שתהיה שבת שלום ותכלס, הכי טוב, לעבור למים. שבת שלום.